פרק מ"ח. ואלה שמות השבטים: מקצה צפונה אל יד דרך חתלון, לבו חמת, חצר ענן, גבול דמשק צפונה אל יד חמת, והיו לו פאת קדים הים, דן אחד. ועל גבול דן מפאת קדים עד פאת ימה, אשר אחד. ועל גבול אשר מפאת קדימה ועד פאת ימה, נפתלי אחד. ועל גבול נפתלי מפאת קדימה עד פאת ימה, מנשה אחד. ועל גבול מנשה מפאת קדימה עד פאת ימה, אפרים אחד. ועל גבול אפרים מפאת קדים ועד פאת ימה, ראובן אחד. ועל גבול ראובן מפאת קדים עד פאת ימה, יהודה אחד. ועל גבול יהודה מפאת קדים עד פאת ימה, תהיה התרומה אשר תרימו 25,000 רוחב, ואורך כאחד החלקים מפאת קדימה עד פאת ימה, והיה המקדש בתוכו. התרומה אשר תרימו לאדוני אורך 25,000 ורוחב 10,000. ולאלה תהיה תרומת הקודש: לכהנים צפונה 25,000, וימה רוחב 10,000, וקדימה רוחב 10,000, ונגבה אורך 25,000, והיה מקדש אדוני בתוכו. לכהנים המקודש מבני צדוק, אשר שמרו משמרתי, אשר לא טעו בטעות בני ישראל, כאשר טעו הלוויים, והייתה להם תרומיה מתרומת הארץ, קודש קודשים אל גבול הלוויים. והלוויים לעומת גבול הכהנים 25,000 אורך, ורוחב 10,000. כל אורך 25,000, ורוחב 10,000. ולא ימכרו ממנו, ולא ימר ולא יעביר ראשית הארץ, כי קודש לאדוני. ו5,000 הנותר ברוחב על פני 25,000, חול הוא לעיר, למושב ולמגרש, והייתה העיר בתוכו, ואלה מידותיה: פאת צפון 504,000, ופאת נגב 504,000, ומפאת קדים 504,000, ופאת ימה 504,000. והיה מגרש לעיר צפונה 50,200, ונגבה 50,200, וקדימה 50,200, וימה 50,200. והנותר באורך לעומת תרומת הקודש 10,000 קדימה, ו10,000 ימה. והיה לעומת תרומת הקודש, והייתה תבואתו ללחם לעובדי העיר. והעובד העיר יעבדוהו מכל שבטי ישראל. כל התרומה 25,000 ב-25,000. רביעית תרימו את תרומת הקודש אל אחוזת העיר. והנותר לנשיא מזה ומזה לתרומת הקודש ולאחוזת העיר אל פני 25,000 תרומה עד גבול קדימה, וימה
על פני 25,000 על גבול ימה לעומת חלקים לנשיא, והייתה תרומת הקודש ומקדש הבית בתוכו, ומאחוזת הלוויים ומאחוזת העיר בתוך אשר לנשיא יהיה, בין גבול יהודה ובין גבול בנימין לנשיא יהיה. ויתר השבטים מפאת קדימה עד פאת ימה בנימין אחד, ועל גבול בנימין מפאת קדימה עד פאת ימה שמעון אחד, ועל גבול שמעון מפאת קדימה עד פאת ימה יששכר אחד, ועל גבול יששכר מפאת קדימה עד פאת ימה זבולון אחד, ועל גבול זבולון מפאת קדימה עד פאת ימה גד אחד, ועל גבול גד אל פאת נגב תימנה, והיה גבול מתמר ממריבת קדש נחלה על הים הגדול. זאת הארץ אשר תפילו מן נחלה לשבטי ישראל, ואלה מחלקותם, נאום אדוני אלוהים. ואלה תוצאות העיר: מפאת צפון 504,000 מידה, ושערי העיר על שמות שבטי ישראל, שערים שלושה צפונה. שער ראובן אחד, שער יהודה אחד, שער לוי אחד. ואל פאת קדימה 504,000 ושערים שלושה. ושער יוסף אחד, שער בנימין אחד, שער דן אחד. ופאת נגבה 504,000 מידה ושערים שלושה. שער שמעון אחד, שער יששכר אחד, שער זבולון אחד. פאת ימה 504,000 שעריהם שלושה. שער גד אחד, שער אשר אחד, שער נפתלי אחד. סביב 18,000, ושם העיר מיום אדוני שמה.